שלום לכם, צהריים טובים, ברוכים הבאים כאן לאולם קציר ברחובות, אכן ברחובות, אבל מארח כאן שתי יריבות אחרות מהשפלה, העמית ראשון לציון מצד אחד, בן גוריון נס ציונה מן העבר השני, ואנחנו, איך לא, משחק הגמר, ליגת התיכונים בכדור... בצד השני, השחקן שהוא גם התלמיד המצטיין בקיף ג' ראשון לציון, מידד קרויטורו. מידד, קודם כל, תספר לי, מה זה מגמת מופת שאתה לומד בה? זה פרויקט מכיתה ז' עד כיתה י"ב, שבו אתה מגביר מתמטיקה, שכבר מכיתה ז' אתה מגביר מתמטיקה, פיזיקה ועוד פעילויות תרבות שאתה יוצא מטעם בית ספר. אני רואה 100 במתמטיקה, 100 בכימיה, 100 בספורט, תגיד, מה, 100 מגבירים? התחלת להגביר, הגברת עד הסוף. אם רוצים לעשות משהו, עושים אותו לצד הטוב ביותר. מה אתה יותר אוהב, לימודים או כדוריד? השילוב ביניהם. איך באמת מצליחים לשלב? כי תשמע, יש לך תעודה, אם אני מחבר את הציונים שלי ביחד, אני לא מגיע ל-100. לוקחים את הזמן, מסתכלים איך הכדוריד ואיך הלימודים, ועושים את הכל עם חיוך ועל הצד הטוב ביותר. תביאו גביע היום? נדבר עוד 30 דקות. יאללה, לך, תודה. תשמע, איש חכם, בחור חכם, אז הוא יודע שאסור לדבר לפני שהמשחק הזה מסתיים. לגמרי, וגם יש לו תפקיד הגנתי מאוד משמעותי, הוא היה יוצא מהכלל בהגנה במחצית הראשונה. וכמאמר מבצע סבתא, הוא מתחיל הכי מהר שאפשר, ואז הוא מתגבר. ואז הוא מתגבר. 5, 4, 3, 2, 1, זהו, נגמר. המשחק הזה מסתיים, תראו את האושר של שחקני ראשון לציון.